חדשות טריות מהיום, הכנסת ונתניהו אומר את הדברים האלה על החקירות. אם כן אומר על החקירות, קמפיין חסר תקדים של ציד ורדיפה. ואת הפרטים, כמו שכתוב פה, ראש הממשלה התייחס ברחבה לראשונה לפרשיות שנקשרו בשמו ושנחקר עליהן למסגרת שעת שאלות בכנסת. כן, נותר לקבל מתנות, נותן ותקף, אך אם משה על ראשיכם לא תהפך לשלולית. בכל זאת, מעניין לראות מה התורה אומרת על זה, אם זה רדיפה נכונה, רדיפת האמת או רדיפת שקר. כן, לפני שבועות שבעצם התחילה החקירה, עשינו יוטיוב מעניין שבו מופיע, כפי שנראה, דברים מעניינים, מלמדים אותנו באמת מה האמת. אם כן, זה מה שעשינו אז. חקירה של ראש הממשלה בנימין נתניהו מתחילה אחרי כמה בדיקות ובדיקות חקירות הקרוב לזה שהוכחו באמת כלא כלום. יכול להיות מחפשים חוקרים, מאוד חשוב. אם כן, ראינו באמת ביטוי יפה שנקרא רדיפת נתניהו או רדיפת האמת. מה באמת זה? לא, מעניין לראות גם מה שתמיד מחפשים, מה התורה אומרת. התורה הייתה בלופרינט, התוכנית של הבריאה, והכל מרומז בה. אם כן, כמובן חיפשנו בספר דברים שהוא כנגד אלף שנות, כפי שאומר הגאון מבילנה, ידוע, הרבה דברים נמצאו שם. והנה, זה מה שהופיע כשקיבלנו את הגישה הכי טובה של רדיפת נתניהו, ובאמת כדאי להתבונן מה זה מלמד אותנו, כיוון שזה לא יכול להופיע כמשפט אחד ארוך, אבל זה מופיע בפגישה הכי טובה. יש לי פה באדום רדיפת, מי רדיפת מי? נתניהו, מעניין. גם טבלה הכי גדולה, רק 206 אותיות בשורה, הכל בספר אחד, שזה גם משמעותי כדאי, כפי שאמרנו. אם כן, כן, זה מה שם חיפשנו הלאה. מה עוד יש פה? חיפשנו את אלה שלא ספק, אלא שומעים את זה בתקשורת, מאלה מעוררים ודוחפים. אם כן, רואים פה מרץ, השמאל, רוצים משפט, לא ירמן, מופיע פה משפט. דרך אגב, רואים בזה לא ירמן. תו שיני זין, הדילוג הכי קטן, תו שיני זין. כן, תו שיני זין זה טבלה שזמן שמיועד לגאולה, למשיח. ואז ידע שאז עושים הכל, השטן בעיקר לחלחל. ולא יאומן, יש פה אפילו רמז שתו שיני זין היא שנה ראויה לבן ישי. בן ישי, נתניהו מופיע בתוך זה, אבל זה לא אומר שהוא בן ישי, אולי בן ישי זקוק לו קצת כדי שאותם מהמרץ והשמאל לא יביאו למצבים קשים ביותר, בייחוד עכשיו לפני הוועידה בצרפת ואחרי אמות המוחדות. כל מה שמאוד שמח מהרדיפה הזה זה ישמעאל, כמובן, אני מופיע פה ישמעאל לא יאומן, ממש מהיוס של רדיפת ישמעאל. כנראה אותה מפלגה לא מאוחדת. בכל זאת, הכל זה פגיעה בראש, מופיע פה ממש ראש הממשלה, זהו זה. ללא ספק, אנחנו לא אנשי פוליטיקה, אבל שרואים את הכוח שעמד עד עכשיו ממש נגד אומות העולם, זה היה נתניהו. אין לו מה לדבר, אין מה לדבר, ללא ספק, אפילו בבחירות, הוא יבחר שהוא האדם שכנראה משמיים זוכה לאיזה סייעתא דשמיא, שבאמת מדיניות שלו נכון, להשאיר את המצב איכשהו, ולא חס ושלום לגרום מצב של גירושים נוראים, ומי יודע מה יכול לבוא בעקבותם. כן, טבלה מעניינת, אולי זה מרמז, זה אותה, מה
אשר אין לצו משפט, עדיפת נתניהו, או אמת, או שקר, כמובן, אז אין לא ספק שרואים בפירוש פה, במשך כל השנים שניסו לתפוס אותו, כנראה רוצים, רוצים, בייחוד לפני שטראמפ ואחר, מפחדים, אוי, נתניהו וטראמפ יהיו חברים טובים, וזה יפריע לו לאנשי השמאל, לאנשי המרץ, אפילו ללפיד, הנה פה יבואו לפיד גם מופיע, יש לו גם אנשים ככה חוקרים טובים. יכול להיות איך שלא יהיה טבלה מעניינת ואקטואלית ומעשית, ללמד אותנו שרק שמירת התורה והמצוות היא תביא לנו את בן ישי במהרה בימינו.